אני גיא ינאי, אני חי בתל אביב, נולדתי בחיפה, ואני אומן. קוראים לי קדם, אני נולדתי בארץ, ואני אדריכלית ומעצבת גרפית. שמי אורי, אורי ירמיאס, אני יזם בנושא של תיירות, בעל מסעדה, בית מלון, יושב במסעדה גם. קוראים לי עומר גרשון, אני מתל אביב, דור שני, אני בחיי הלילה 26 שנה, מיחץ לשותפות לבעלים של מקום. שמי רוזה סינייסקי, אני עיתונאית אופנה, יועצת לסושיאל מדיה, עושה קצת סטיילינג. יש לי בלוג שקוראים לו מודי רוזה. אז אני אריאלה, אני באתי לפה לפני די הרבה זמן מאוסטריה. ואני עובדת בחברת ליאופרד. תאמינו לי שבבוקר שאני חוזרת ואני לוקחת את הקפה שלי כל בוקר, בשמונה ואני רואה את הים, אני יודעת למה אני פה. באמת, תל אביב, לא סתם הסלוגן שלה הוא 24/7. היא באמת כזו, בכל יום בשבוע אתה יכול למצוא בשלוש או ארבע בבוקר מקום לרקוד, לשתות. עיר תוססת וחיה, עם מסעדות אינסוף ברמה אדירה. ויותר ויותר נחשקת, קצת כמו ברלין של פעם. הכל נורא חדש. כל יום אני יכולה ללכת ברחוב ופתאום יהיה בניין חדש או איזה משרדים חדשים. אפילו אין משהו יותר כיף וללכת בקפקפים, להרגיש את הים ואת החול. אני חושב שיש פה צנת אומנות מדהימה ויש פה, עיר קטנה, יש פה ים של כישרון. וזה מדהים לחיות בכל עיר עם כל כך הרבה אומנים טובים. Let's do it.